תותית, תותית, תותית. יש כאן ילדה, אין מתוקה ממנה, עם קסם מיוחד. היא נאמנה, אם תתחבר אליה, לא תהיה לבד. וגם תקייב כל הזמן. אז בוא לארץ התותית, תותית, תותית. לפגוש את כל החברים, תותית, תותית מתוקית. תותית, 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 תותית. נורא תותית ומתוקית, תותית, תותית מתוקית. תותית, אגדת האוצר האבוד. הכל התחיל ביום בהיר ויפה על חוף ים התות. צריך כאן מגדל גבוה יותר. קחי קצת מהחול שלי. אם משתמשים בדמיון זה ממש נראה אמיתי. אם תשאלו אותי, זה לא נראה ממש כמו תיראה, זה נראה כמו ערימת חול מבולגנת. אנחנו מבלגני חול. זה הזמן להיכנס למים. כן, בואו ניכנס. חכו לי. אני צב ים. אני בתולת ים. אני יכולה לעשות. תסתכלו עליי. היי, אני חושבת שראיתי משהו. היי, זה צדף עגול. וואו. איזה יופי. זה ממש מדהים. היי, זה שלי. אני מצאתי אני רק אותו. רוצה להסתכל. חוץ מזה, תותית ראתה אותו ראשונה. לא אכפת לי. שיהיה של שתיכן. היי, הנה עוד אחד. נכון שהדבר הזה מדהים. מעניין אם יש כאן עוד. אני אחפש שם. ואני אסתכל שם. הוא די יפה ונראה כמו מטבע. מצאתי אחד, והוא רק שלי. רק שלי. הוא לא שלי. כנראה לא שמעתם על האגדה. מה? האגדה על האוצר האבוד. אולי תספרי לנו ממתקית? האוצר דומה לצדפים האלה, רק שהם היו עשויים מזהב טהור. באמת? אבל זה לא ייתכן. היא לא מתכוונת באמת. טוב, אני לא יכולה לומר עד כמה זה אמיתי או לא. כל מה שאני יכולה לספר זה את מה שאמרו לי לפני המון זמן. זה קרה אי שם, רחוק מכאן, רחוק ועמוק. עמוק בתוך האוקיינוס. כשאלמוגי הסוכריות גדלו וממתקי הים שחו, בארץ קרישי הסוכר ודולפיני המנטה, עולם של בתולות ים ויצורים כמו שאף פעם לא חלמתם. וואו, ממתקית. האם אמרת בתולות ים? זהו, בדיוק. אני מספרת לכם מה שסיפרו לי, ואמרו לי שיש ים מלא בכאלה. בתולות ים אדומות ראש, כמוך תותית, וכאלה שדומות לך רוחמנית. וכולן חיו יחד במקום קסום מתחת לים. אבל זה היה לפני שהאוצר נמצא. תסתכלו לשם. נכון שזה נפלא? זה יפהפה, אבל זה רק צדף. קטנים מאוד, צדפים קטנטנים. הם יפים, מקסימים וקטנטנים. יש כאן כל כך הרבה דברים מדהימים, אם רק מסתכלים בסבלנות. תסתכל גם על הדרך, אל תשכח אותה לחקור. אתה תהנה מהחיים ותראה שהנוף ממש נעים. אם תעצור לרגע כאן, תראה דברים מיוחדים. תהנה מרוב פעמים, מהאוקיינוסים והימים. זה זמן איכות, זמן לפקוח העיניים, זמן איכות.
של ים. יש דגים שמאירים, תראו פנינה מאוד גדולה, וקשת יפה שרוקדת בתוכה. נחיר סוסי ים בעצב, נקפוץ עם הדגים בים, אפשר למצוא אוצר גדול אם בוחרים להביט מפה לשם. זמן איכות, זמן לפקוח העיניים, זמן איכות, זמן לגעת בשמיים, זמן איכות, זמן לפקוח העיניים, זמן איכות, זמן לגעת בשמיים, זמן לחיות, זה זמן זמן לתת, זה זמן זמן לחיות, זמן לתת לטבע זמן. היי, מה זה הדבר שאני רואה? כולם, בואו תראו את זה. צדף שכולו מזהב. כוכב ממתק ים פעם סיפר לי על הר שלם של צדפים שעבד. אף אחד לא יודע היכן זה, אבל אמרו שזה במקום חשוך ומסוכן. אולי אנחנו נמצא אותו? נכון שזה יהיה פשוט נפלא? בואו נחפש אותו. חכו, אומרים שהדברים האלה מביאים רק עצב וחמדנות. אתן לא ממש מאמינות לזה, נכון ממתקית? כן, זו רק אמונה תפילה. טוב, זה רק שטויות. קדימה אוכמנית, אני אחפש בכיוון הזה. ואני אחפש בכיוון הזה. הם די יפים בעצם. אולי גם אנחנו נחפש? למה לא? מצאתי עוד אחד. גם אני מצאתי אחד. וואו, יש כבר 3. כולם מוצאים כאלה, חוץ ממני. הנה, עכשיו לכולם יש אחד. תודה. תודה, אבל לא תודה. היי, לא, אם אספר להם הם יבואו לחפש עוד. היי אוכמנית, מצאת משהו? לא, עדיין לא, כלום, ומה איתך? לא מצאתי שום דבר. או זה מה שהיא רוצה שיחשוב. אני צריכה לשים לב, היא עלולה לעקוב אחריי. מעניין לאן אוכמנית וגלידונית נעלמו. אני מקווה שהן לא הלכו לכיוון חורשת עצות הסוכריות. אי אפשר לדעת מה יש שם. תראו את זה! זה ממש יפהפה. זה נפלא. זה ממש נפלא. אוכמנית וגלידונית צריכות לראות את המקום הזה. אוכמנית! איפה את? גלידונית! גלידונית! אוכמנית! גלידונית! מעניין מה כבר יכול היה לקרות להן. נראה שהן עברו בדרך הזאת. קדימה. האם ייתכן? האם אני רואה? זה זהב. וזה זהב שלי. אני ראיתי את זה קודם. אחרי שאני ראיתי את זה. לא נכון. בטח שכן. היי, חכו. וואו, על מה שתכן מדברות כאן? אנחנו כולנו חברות, זוכרות? אחרי הכל, לזהב הזה אין בכלל משמעות. אני מתכוונת, אתן לא נעשות חמדניות, נכון? שלי. אולי תחזרו איתנו לשם. מצאנו מקום משחק פשוט מדהים. אין לנו זמן לזה עכשיו. כן, אנחנו צריכות לחפש זהב.
תיזהרו. היא אומרת שזה מסוכן להמשיך. היא אמרה שהיו כמה סוכריות ים חמדניות לזהב. הן ירדו במעבר הזה לחפש אוצר. ולא ראו אותן מאז ועד היום. הם מנסים להפחיד אותנו כי הם רוצים לשמור את האוצר לעצמם. אבל אני הולכת להביא את זה בשבילי. כדאי שנעקוב אחריהן. האם ראית משהו? לא? את ראית? מה זה אמור להיות? מה שזה לא יהיה, זה גדול. אנחנו חייבות להזהיר את הבנות. גלידונית! רוחמנית! זה הן. הן רוצות את הזהב! וואו! אני לחודה. אני לא יכולה לצאת. הצילו! הצילו! אני חושבת שהיא בכיוון הזה. אף פעם לא ראיתי דבר כזה. כן, אבל אני ראיתי קודם. זה שלי. לא, זה שלי. לא, ילדות. זה שלי. כדאי שתתני לנו ללכת. אבל אני צריכה את עזרתכן. לקח לי המון שנים לאסוף את כל האוצר הזה, אבל אצליח לאסוף יותר זהב בעזרתן של שתי בתולות ים. מה זה היה? אני לא יודעת, אבל זה הגיע משם. זה ממש נורא, אנחנו חייבות לעזור להם. בואו נלך. לא, אין לנו סיכוי מול הדגים הגדולים האלה. אנחנו זקוקים לתוכנית. מצחיק, הדברים האלה כבר לא מדהימים כל כך, נכון? בכלל לא. בכיוון הזה. לא, מה? אל תסתכלו. אל תדאגו, יש לי רעיון. אבל צריך כמה מטבעות זהב. כשדרקונית הים תראה את שביל המטבעות האלה, אז תהיה הזדמנות לשאר לברוח. איך הן פספסו כל כך הרבה מטבעות זהב? מה את אומרת? יש כאן גנבת? אחריה, חברים! כשאני סופרת 3. 1. 3! 2. מה בשם נפטון אל הים קורה כאן? 3. אני לא מבינה מה קורה. היי דד, הצלחנו. כל הכבוד לנו. אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. רעידת אדמה בים.
ומה זה היה? זו דרקונית הים! הזהב! הזהב! הזהב שלי! צאי משם כל עוד את יכולה. הצילו! קדימה בנות, בואו נקים שרשרת. מהר! עכשיו! תחזיקי. אבל יקירתי, ידיי עמוסות! את חייבת לשחרר את הזהב, בסדר? אני חושבת, חמודה! אני חושבת! בבקשה, תחזיקי אותי. את לא צריכה את הזהב הזה. בסדר. הזהב, הכל נעלם. אולי כשמסתכלים עליו הוא יפה, אבל הוא לא שווה כלום. כן, זה לא באמת משנה משהו. אתן יודעות? אתן צודקות, נכון. הוא באמת לא משנה כלום. ואת בסדר. זה מה שבאמת חשוב. עכשיו אני מבינה. תודה לכן, בנות. האם תוכלו לסלוח לי על התנהגותי קודם? אם תבטיחי לא לעשות זאת שוב. אני מבטיחה. חמודה, אני באמת מבטיחה. אז אני חושבת שאנחנו סולחות לך. אתן באמת חברות טובות. כדאי שאבדוק מה עם חבריי האחרים. חברים, יש לי רעיון. מעתה ואילך די עם ההפחדות. אנחנו נהיה מתוקים כמו ממתקים. מה אתם אומרים? היא אומרת שעדיין יש עוד כמה מטבעות זהב כאן בסביבה. הם יכולים רק לגרום צרות. אולי כדאי שניפטר מהם. מה אתן אומרות, בנות? לחלוטין. היי דאד! חברה יכולה להיות שווה יותר משק זהב, וכל יום יקר יותר מהיום שעבר. אנחנו יחד מבלות, זהו זמן מיוחד, אני ואת. כמה צרות נמצאו עמוק בתוך הים, חוויות נוצצות עפו עלינו גם. רק לרצות נוצצים, זו ממש טעות של אנשים. כי האוצר לא יכול לחבק, האוצר לא יכול ללטף. האם אוצר יכול לצחוק, והאם אוצר מתרגש, משתולל או מתחפש? האם ממתקים משמחים, האם בועות זהב גורמות לצחוק? הם מבריקים ונוצצים, אבל הם לא אמיתיים. זה לא יכול לחבק, חבקי חזק להטפי אותי. האם האוצר יכול לצחוק, האם הוא יכול להתרגש? תכשיטים אינם מדברים, ממתקים אינם אומרים אמת. בועות זהב לא גורמות לי לצחוק, הם נוצצים ומבריקים, אבל הם לא אמיתיים. מה שבאמת חשוב הוא חברים, חברים אמיתיים. וכך כולם, ואפילו דרקונית הים, חיו באושר עד עצם היום הזה. וזה סוף הסיפור. היי דאד! כל הכבוד. טוב, אני לא יכולה לומר עד כמה זה אמיתי. מה לדעתך צריך לעשות עם אלה? אני חושבת שצריך לעשות רק דבר אחד. לאן אתן הולכות שתיכן? רק משהו אחד קטן שאנחנו צריכות לעשות. יחד!